יעקב מוחמד הקטן מסתכל על בנו, הוא לא מאמין שהוא חי ועוד בישראל, מדינה שמוגדרת בארץ מגוריו, אפגניסטן, מדינת אויב. יעקב מוחמד בן כמעט שנתיים. כשנולד הבחינו הוריו שאינו מתפתח, אינו גדל ואינו מדבר כמו שאר הילדים. התברר שיש בליבו מום שפוגע בזרימת הדם לריאות. אם לכל אחד מאיתנו אחוז החמצן בדם הוא סביב 100%, אצל הילד הזה זה נע בין 15% ל-20%, וכל כמה דקות הוא בעצם נכנס למין סוג של החייאה. בכפר הקטן באפגניסטן שבו מתגוררת המשפחה אין אפילו חשמל, והסיכויים שלהם להגיע לרפואה מודרנית אפסיים. הם כמעט התייאשו עד שפגשו אדם ושמו פרהד באפגניסטן, שקישר בינם לבין עמותת הצל ליבו של ילד מבית החולים וולפסון. וכך החל המסע של יעקב מוחמד מאפגניסטן לישראל. אינג'קשן דאד כתנפוסי עזיז שיש שווה. המיג'ה זינדרסי דיג'ה קיים אדם. יעקב ואביו נסעו לקאבול 6 שעות בשלג כבד, עלו על טיסה לטורקיה, המתינו שם, ורק אז עלו על מטוס לישראל. בדרך הידרדר מצבו מאוד, אחוז החמצן בדמו ירד ל-20, וסיכוייו לשרוד היו אפסיים. הוא היה על סף מוות, הוא נכנס לניתוח כמעט חצי מת, וכנראה שצלנו את חייו. בבית החולים וולפסון ביצעו בו 2 החייאות וניתוח מורכב במיוחד, והצליחו להציל את חייו של התינוק. He was in a really bad situation. Imagine he's 1.5 years and he weighs only 5.5 kgs. He can't talk. Like the development milestones are all delayed. עולם שחי לא מבין איך ניצלו חייו של בנו ועוד בישראל. מה בשר אחסס מי הסכמה עירה פס זינדה בברם. אין מי אחסס אמס. הוא חושש להצטלם עם פניו למצלמה, למרות שחבריו המוסלמים באפגניסטן יודעים בדיוק איפה הוא. הוא מאמין לרופאים הישראלים שמעתה הילד יתפתח ויחיה כמו כל ילד בריא אחר. קורה כאן.